השבוע אנחנו נקרא בפרשה, פרשת וירא אליו השם. הפרשה הזו, אם חז"ל אומרים שמעשה אבות סימן לבנים, בפרשה הזאת יש הרבה מעשי אבות והרבה סימן לבנים. הפסוק הראשון, וירא אליו השם באדוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. לא כתוב מה אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה דיבר איתו. וירא אליו השם. אומר רש"י בשם חז"ל במסכת בבא מציעא, וירא אליו השם לבקר את החולה. אמר רבי חמא בר חנינא, יום שלישי למילתו היה, ובא הקדוש ברוך הוא לשאול בשלמו. אחרי זה אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא שלח שלושה מלאכים, מלאך רפאל לרפות את אברהם אבינו ולהציל את לוט, מלאך מיכאל לבשר לשרה אמנו שתלד בן, ומלאך גבריאל להפוך את סדום. מכאן שאין מלאך עושה שתי שלוחיות בכל שכן אדם. אז לשמה הקדוש ברוך הוא צריך לשלוח את מלאך רפאל? הרי הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו בא לאברהם אבינו, אז אמר לו תהיה בריא, רפואה שלמה, וגמרנו. צריך לשלוח מלאך, שהמלאך בא, ומה יכול המלאך לעשות? ואיך המלאך יש לו כוח לעשות? המלאך הוא שליח מהקדוש ברוך הוא. אומר המלאך לאברהם אבינו, השם שלח אותי לרפות אותך ומרפא אותו. למה השם ישלח שליח? הוא בעצמו בא, הוא ירפא אותו, וגמרנו. שלח לו רפואה שלמה, יגיד לו. אלא אומרים חז"ל, מכאן בא ללמד אותנו, אומרים חז"ל במצכת סוטה, אמר רבי חמא בר חנינא, את השם אלוקיך תירא ואותו תעבוד ובו תדבקון. אז אומר, אמר רבי חמא בר חנינא, הלך בדרכיו. מה הקדוש ברוך הוא ביקר חולים? דכתיב וירא אליו השם באלוני ממרא, אף אתה בקר חולים. אילו הקדוש ברוך הוא היה בא והיה מרפא את אברהם אבינו ולא היה שולח אליו את מלאך רפאל, היינו אומרים אין מצוות ביקור חולים. יש רופא יכול לבקר חולה, לרפא אותו. אם אתה מרפא אותו אתה בקר חולה, ואם אתה לא מרפא אותו אתה תשב בבית. בא הקדוש ברוך הוא ללמד אותנו, בא לבקר את החולה, הוא לא מרפא אותו, הוא שולח מלאך אחר כך לרפות אותו. הוא בא, הקדוש ברוך הוא בא לרפות את ה... זה כתוב אשר קדישנו במצוותיו, כמו שהשם מצווה אותנו לקיים מצוות, גם הקדוש ברוך הוא מקיים מצוות. אז מצוות ביקור חולים.